פתחי פיך, שיר הנבר בסוגריים תאגד. מה בשם ספירולינה? את עושה מופת מעוות של טיפשות. וואי, תרגעי כבר עם הדיבור הזה שלך, זה ממש לא מעליב אותי. זה לא... וואו, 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 די, די, יואו! כמה עשיות, ג'יסס. תקשיבי שנייה, אני... האף שלי מגרד ברמות שאני כאילו, אני מטרפת פה, יש מצב, את משחררת לי יד אחת שנייה שאני משחררת את הדבר הזה, זה... רליסיו פרטיקום! וואי, וואי, תודה, תודה, אימא. עונג ששואבים עלובי הקיום מהדברים הקטנים. וואו. תקשיבי, דיינה, זה כל כך רזוי שאת פה, שאני לא יכולה להסביר לך. אימא, לא, גיא המתה שהיא רואה אותך. גיא המתה שהיא רואה אותך. היכן היא? שודד את הפנים הנאלחת, את פרצופה אשר גזלה את לוש מעל פניה. וואו, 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 תקשיבי שנייה, אף אחד לא גנב לך ולא עשה לך כלום, תקשיבי, זה... את... אי אפשר לעשות לך שום דבר, את לא חושבת שאת יכולה להבין למה, או כרגע בכלל להבין את המורכבות הפילוסופית של... איי, כדמות! כדמות, דיינה! את לא אמיתית, גם שערה לא, אתן דמויות, ואני וגיא, אנחנו רק שחקניות שמשחקות אתכן בסדרה. שוב פעם עם הדמות הזאת. כן, כן, דיינה. כמו שאמא אמרה לך, היא זאת שכתבה אותך. את זוכרת מה אמרה לך בטירת קורפוס? איך את יודעת? את לא היית שם. כן, נכון, אבל זה היה בטלוויזיה. זה נכון. אמא יצרה אותך ואת כל הממלכות. הממלכות זה עולם מומצא. פס! חדלי משקרייך בזה הרגע. אוקיי, תסתכלי על העיתון שם. את רואה שיש שם עיתון? כמו דבר צבעוני כזה? את רואה את זה? תקחי את הרגע, תסתכלי. גיבור אמיתי. עכשיו כשהוא בישראל, נותר רק להתפלל שדיינה קורפוס לא תגיע גם היא. גיבור אמיתי, עונה חדשה, בקידס וב-YES VOD Kids.